תודה שנשארתם איתנו. רואי חשבון יושבים בעמדות רגישות מאוד בחברות ציבוריות ובמוסדות ציבוריים, לכן נשמע הגיוני שהרשות לניירות ערך רוצה להגביר את הפיקוח עליהם. אבל הגוף החדש שהרשות רוצה להקים מעורר חשש אצל רואי החשבון. למה? תכף נשמע. שלום לרואי החשבון איריס שטרק ויזהר קנש, שניכם סגנים לנשיא לשכת רואי החשבון. למה לפחד, איריס? אנחנו גם חברים במועצת רואי חשבון, ותכף נראה כמה זה רלוונטי. מקצוע ראיית החשבון זה אותו ביטחון שיש לנו כאן גורם מקצועי, שהוא בלתי תלוי, שכאשר את קוראה את הדוח הכספי, את יכולה להיות לגמרי רגועה, שהדוח הכספי נותן באמת מבחן ראוי. אנחנו לא שכירי חרב של לקוחות, אנחנו מייצגים שומרי הסף של הכלכלה הישראלית. היום ברגולציה הקיימת יש גוף שנקרא מועצת רואי חשבון, שהוא הגוף שמפקח, מעניש, ויש גוף לשכת רואי חשבון שהוא הגוף שמנחה מקצועית ויוצר את התקינה. רשות ניירות ערך, במסגרת המגמה שלה להגדיל את הרגולציה, רוצה להשתלט על מקצוע ראיית החשבון, לא על מקצוע עריכת הדין, לא על שמאי מקרקעין, כי היא החליטה שיש מודל בארצות הברית, שבו יש גוף, להקים גוף פיקוח, שבעצם יהיה תחתה ובשליטתה, שהוא ישתלט והוא יפקח על מקצוע ראיית החשבון. אבל הנה, יכול להיות שדווקא משום שהמקצוע הזה הוא כל כך רגיש, הוא דורש פיקוח קצת יותר רחב, ושעוד גוף חיצוני לגילדת רואי החשבון, נסתכל פנימה. אנחנו מסכימים באופן עקרוני עם כל הנקודות שאת אמרת. אנחנו חושבים שצריך להיות פיקוח, צריך להיות גוף חיצוני. אנחנו מסכימים שזה יהיה משרד המשפטים, שהוא הגוף שהיום אמון על המקצוע הזה. מה שאנחנו לא מסכימים זה להצעה של הרשות ניירות ערך, שהבסיס שלה הוא בעצם אנחנו נעשה הכל. אנחנו נכתוב את הכללים, אנחנו נבדוק אם יתקיימו הכללים אצל רואי החשבון. אם אנחנו נחשוב שהם לא יתקיימו, אנחנו נתבע, ואחרי זה אנחנו גם נשב בדין. ומה הרציונל הציבורי של הגישה הזאת? הרציונל הציבורי לקוח מתוך גישה אמריקאית וגם כן באופן חלקי. לקחו חלק מהגישה האמריקאית, חלק גישה ממקומות אחרים, הכניסו את כל ההכבדות ביחד. אנחנו לא נגד הרגולציה, אנחנו במפורש בעד שהוקם קורס אבל לא של ניירות ערך ספציפית? לא של ניירות ערך. ניירות ערך אתה הופך להיות גוף שהוא בעצם גם בודק, גם מעניש, גם אוכף, יש כאן שליטה, ואנחנו רואים, רשות ניירות ערך יש לה תפקידים מאוד רחבים בחוק, שהיא עוד לא מתקרבת למלא את כולם, וראוי שהיא תמלא אותם, והיא לא צריכה בכלל לגעת בעולם ראיית החשבון. עולם ראיית החשבון בחוק, יש חוק רואי חשבון, יש משרד... כי מה, אם היא נכנסת לזה, מה זה עלול לעשות? יש לנו כאן, זה יוצר ריכוזיות רבה מאוד, וריכוזיות רבה מאוד גם ככה היום, יש בסך הכל מעט מאוד משרדים שנותנים שירותים לחברות הציבוריות, אין באמת תחרות אמיתית, יש לחץ ובעיות מאוד קשות, שהיום שכר הטרחה בתיקים יש גם הצעת חוק של חברת הכנסת שלי יחימוביץ' שמנסה לפתור את שאלת הריכוזיות. שגם היום לדעתי מטופלת טוב, אבל הנושא של שכר טרחת רואי חשבון, שזה גם מאבק מאוד גדול, שגם היום, אם רשות ניירות ערך באמת רוצה לעשות, שתסתכל איך יוצא התעריף המאוד נמוך שפוגע באי-תלות, פוגע בשכר. את יודעת שאנשים בורחים מהמקצוע בגלל המשכורות הנמוכות, בגלל הזילות, בגלל הערך הנמוך, אנשים בורחים מהמקצוע. אז זה מה שמנסים לעשות, להקטין את ערך המקצוע כל כך חשוב הזה? זה תהיה תוצאה ברורה של המהלך הזה. היה וילכו למהלך הזה, המשמעות היא שאם היום בורחים אנשים מהתפקיד הזה, אבל מי ירצה לעשות כזה דבר? זאתי בדיוק הבעיה, זאתי בדיוק הבעיה שאנחנו מטרים לגביה. צריכים לזכור, מקצוע ראיית החשבון, כמו כל דבר אחר, זה דבר שאתה לא יכול לעשות שינוי זבנג וגמרנו. הטענה שלנו באה ואומרת, רבותיי, דברים כאלה צריך לעשות אותם בשלבים, כי לפעמים אין דרך חזור. תראי מה שקרה בבורסה הישראלית. הכבידו הרשות ניירות ערך הרגולציה שלה, ובעקבות ההכבדה הזאת נמחקו עשרות, שלא לומר מאות בעצם בכמה שנים שעברו. היום הרשות ניירות ערך הבינה שיש בעיה, היא רוצה ללכת אחורה. כבר אי אפשר ללכת אחורה, כי הסוסים כבר ברחו מהאורווה. אותו דבר במקצוע ראיית החשבון. יש היום הנושא הזה מטופל על ידי מועצת רואי חשבון, טופל בצורה מצוינת. לשכת רואי חשבון היא הגוף שמתקין את הכללים המקצועיים. ככה זה קורה בכל העולם. באה הרשות ואומרת, אנחנו רוצים לשנות באבחה אחת את הכל. גם את הענישה, גם את השיפוט, גם את כתיבת החוקים, ואנחנו טוענים שזה לא נכון. המודל האמריקאי לא הוכיח את עצמו, העובדה שהכשלים הכי גדולים. אגב, ישראל בסך הכל אין לנו מכה של דוחות כספיים עם שגיאות ועם מעלומות, מדובר על דברים בשוליים. ארצות הברית שהלכה באותו מוסד שרוצה להקים רשות ניירות ערך, שם היו הכי הרבה כשלים, ואם רשות ניירות ערך רוצה כבר לעשות משהו, זה לא צריך להיות בתחום ראיית החשבון, יש היום תחום ענק של הערכות שווי, שהוא ללא רישיון, שהיא תטפל, יש לה שורת דברים שאפשר לטפל, ובואו נשאיר את מקצוע ראיית החשבון תחת משרד המשפטים להיות מטופל, ויש לנו מה להתגאות במקצוע. אני מאוד מודה לשניכם.